דקה, באמת דקה, אני אשתדל. טוב, אני ממש אשתדל. קוראים לי אביטל רייכנר ואין לי בית. כבר 19 שנה שאין לי בית, ואני כמעט 19 שנה, ואני אומרת את זה בדמעות, כי אף פעם לא חשבתי שנגיע ל-19. סבא שלי, ניצל מהשואה, הגיע לכאן לארץ, ישר לכפר עציון. ואנחנו גדלנו על האלון הבודד, והיינו מגיעים ככה לחגוג לו ימי הולדת שם, ותמיד היה נשמע לי שוואו, 19 שנה, איך הם יכלו לחכות כל כך הרבה זמן? ואני תמיד כל השנים האלה מעבירה שיחות לבני נוער, ופועלת על החזרה לגוש קטיף, יחד עם עוד הרבה אנשים מהגוש. ואני רועדת מהרגע הזה, ואני רועדת מהרגע הזה שאיך יכול להיות שאנחנו מגיעים ל-19 שנה ואנחנו עדיין לא שם, ועם רגשות מעורבים, כי מצד שני, הנוער שלנו, החבר'ה שלנו שביחד נאבקנו, נמצאים חלקם כחיילים על מדים, וחזרו הביתה ושולחים לנו תמונות, שכל תמונה כזו, אני לא יכולה לתאר לכם איזו התרגשות גדולה. אני רק רוצה להגיד שאני כאן לזעוק על העוול שנעשה בשם 8,000 תושבי גוש קטיף. תדמיינו כאן את כל הכנסת עכשיו, עם 8,000 התושבים, עם הוותיקים שהקימו במסירות נפש. זכינו שהקדוש ברוך הוא שלח אותנו להפריח את החבל ארץ המדהים הזה. נוער, ילדים, וכולם צועקים פה וצועקים שאנחנו רוצים לחזור הביתה. תיתנו לנו, עשיתם עלינו את הניסוי הזה, שהיום כולם מבינים איזה טעות עצומה זה הייתה, תחזירו אותנו, אנחנו מתחננים, זה זמן עכשיו לתקן את העוול הזה. אני פה בשם החולמים, 19 שנה אנחנו מדמיינים את הדרך שלנו הביתה, את השבילים, שלא נשכח שום פיפס, שום מקום, מדמיינים איפה בדיוק לאן נגיע כשיתנו לנו לחזור, ואנחנו מאמינים ובטוחים שזה יקרה. אני פה בשם נוער גוש קטיף, שנלחמנו בלי סוף יומם ולילה, לא רק בשם עצמנו, אלא בשם, באמת, לא נלחמנו על הבתים הפרטיים שלנו, כמה שאנחנו ספגנו את זה, אבל נלחמנו בשביל עם ישראל, בשביל הביטחון, כי היום זה מה שברור, שאין ניצחון בלי שליטה, ואין שליטה בלי התיישבות, ואנחנו דורשים את התיקון הזה. אני חייבת להגיד לכם, באתי מסיבת סיום של הבת שלי בגן היום, והשיר ששמים לי כשאני מתרגשת מהשדולה המדהימה הזאת, והשיר ששמים לנו שם זה כאן נולדתי. והם התחילו לשים את השיר הזה, וכל הילדים שם רוקדים, ואני בוכה דמעות. ואני אומרת, אני לא יכולה לשיר, ואני לא יכולה לקחת עכשיו את הילדים שלי, לראות איפה הבית שלי, איפה הים, איפה קטיף שלנו, אבל זה יקרה. ואני רוצה לבקש להגיד גם עוד דבר. אנחנו באמת אנחנו לא הסיפור, נעשה כאן עוול שצריך לתקן ברמה הפרטית, נעשה פה עוול לעם ישראל, נעשה פה עוול לאדמה של ארץ ישראל. אנחנו אנשים מדברים לחזור לחבל עזה, בשבילנו מה לחבל עזה? אנחנו מרגישים את החולות האלה, אנחנו מרגישים אותם בידיים, מחכים לגעת בהם מחדש. אנחנו כל שביל העלייה לקטיף, העצים שלנו, זה חבל עזה, זה הבית שלנו. ואני רוצה בפועל לבקש שני דברים. אחד, שמהשדולה כאן, ובכלל מהממשלה, שיש לנו אנשים שאנחנו סומכים עליכם, ושאנחנו בטוחים שתעשו את זה, לעשות תוכנית מקצועית, אסטרטגית, של אנשי צבא, של אנשים רציניים שמביאים את התוכנית הזו של ההתיישבות. היה דבר שנקרא התוכנית 5 האצבעות. חבר הכנסת פוגל לא נמצא כאן, יש לנו למה לחזור. תוכנית שחוצצת ונותנת ממש... לעשות תשובת המשקל לתוכנית של 5 האצבעות. לגמרי, ושציר פילדלפי. בדיוק, ומדברת הכל, אנחנו צריכים לחזור לזה עם אנשי מקצוע הכי טובים שיכולים להיות. ויש לנו אנשים כאלה, וצריך להביא פשוט תוכניות מסודרות, דפי עמדה מסודרים, ללמוד מהשמאל לצערי, במה שהם עושים. ועוד דבר זה התודעה, מה שהרב עמיחי אליהו השר דיבר, זה העניין שבאמת אנחנו צריכים לפעול שעם ישראל כולו יחזור. והיום שאתה מדבר עם אנשים ואומרים רק איזה עזה צריך לפתור את הבעיה שם, ולא משנה באיזה שכל אחד עם הדרך שלו, אנשים לא מבינים שזה נחלת אבותינו, שזה נחלת שבט יהודה, שעם ישראל ירגיש את הקשר העמוק הזה. משפט אחרון, אני יודעת שהרקתם, אני רק רוצה לשתף אתכם שכשאנחנו יצאנו, האוטובוס מקטיף, האוטובוס האחרון מהיישוב, אנחנו עוברים בציר כיסופים, ואבא שלי אמר תפילת הדרך, והוא הגיע למשפט, ותחזירנו לביתנו לשלום, וכולם רצו בבכי ואף אחד לא הצליח להמשיך. ועד היום תפילת הדרך, גם בדרך פה לכנסת, אני מתפללת, ומתפללת גם פה עכשיו לקדוש ברוך הוא, תחזירנו לביתנו לשלום, תחזור אתה לבית שלך, ושיהיה שלום לכולנו.